תדבר, אוי ואבוי לי. טוס? טוס! מה זה, אימא'לה? תדברו את זה! רואי לי המחיר. רוץ! אוי ואבוי לי. איך מפעילים איך? F. איה. Can I get to the front office, please? היא אמרה משהו to the front office. זה הגיע מכאן. כן, זה מביא סתום. בוא. אוקיי, מה? זה יום יפה. אימא'לה, נודר! לא, לא. אסף? בוא. אסף! בוא. לאן אתה הולך? בוא. טוס? סטי? איה. אני חי. כנראה שפשוט לילה או אחי, אני אוכל אפילפסיה. בוא כבר. או! 1100 משהו. קדי. איפה אתה? כאן. טוס? כן, מה, נשאר לי ואני. טוס? אסף? תסתכל כאן. אני חושב שאנחנו לא צריכים ללכת לפי החצי, אבל בוא נלך! איה! Reaching it, Savannah for the... איה! לא! See, Savannah for the... כאן אני כבר הבנתי שמשהו השתלט עליי. אני לא יכול לזוז, אני לא יכול לדבר, אני רק יכול לצפות. טוס! תראה את הסטמנט שלך. אוי, לא, זה לא אני. מה אמרת? יאללה, בוא. הולכים לסיבוב. שאני מת אני... אסף? טוסט? אסף? טוסט? אסף? טוסט? שיט. אסף זה אתה? טוסט? טוסט זה לא אני. זה טוסט? אתה? טוסט? טוסט? אסף זה אתה? טוסט זה לא אני. זה לא אסף. יאללה, בוא. זה לא הולכים אסף. לסיבוב. זה לא אסף! זה טוסט! לא! חי? צילו! זה הגיע מכאן. לא, זה טוב. זה אתה? אסף זה אתה? טוסט? זה לא אתה! זה לא אתה! הצילו! הצילו! איזה טוב. יאללה, טוסט! הולכים לסיבוב. אימא'לה! לא, לא. אימא'לה! זה הגיע מכאן. לא, זה טוב. זה אתה? איפה? אימא'לה! אין סיכוי. what the fuck. או, זה סרש. הופה. באמת? טוסט? מה זה אימא'לה? טוסט? what the fuck? אימא'לה! טוסט? הלב שלי! טוסט? הלב שלי, אני לא יודע מה טוסט? טוסט? אסף, אכלנו, טוסט? תקשיב, חשבתי... הולי שיט! הולי שיט! אני לא יכולתי לדבר! אני לא יכולתי... אחי, אני ראיתי הכל, אני שמעתי הכל ולא יכולתי לדבר, אחי. הולי אני שיט! תקשיב, אני ראיתי מישהו ואומר לי, טוסט, טוסט, זה אתה? בוא, היא אמרה משהו לזה, אני רואה אותך עושה שיפטים, אני דופק ספרינטר ורצף! פתאום הדבר הזה עושה לי אבולוציה מול הפרצוף, אוכל אותי. שמעתי, אחי! סיכוי. הבעיה שאני גם אמרתי... אחי, אני מתתי לצחוק, אחי, כי אתה כזה, אמרת כזה, אסוף זה אתה? ואתה שמעת אותי? כן, אתה כזה... אסוף זה אתה? אני שומע אנשים. אני גם. המילת קוד שלנו? המילת קוד שלנו? חמש שיחליפו אותי ולא אותך, אמן, בבקשה אלוהים. אוי ואבוי לי. אחי, שומע? המילת קוד שלנו, אוקיי? זה 3. לא, זה אלמנסקה פלסקה רשת. אוקיי. עזוב, אני משתמש כל פעם. אימא'לה, נודר. Can I get... אסף? יוס? זה אתה? כן. אוקיי, יופי. לא, זה אתה? אמא שלך חברה שלך. אוקיי, יאללה בוא. די, בבקשה, אלוהים, קח לי את הגוף, קח לי את הגוף. אני לוקח את הגוף אחי, אני עושה אלטף 4 אחי על המקום, טוב. אני גם, די. אני הולך קודם אחי, אתה צריך לומר תודה. טוב. זה אני, כמו אני.
וואי וואי. ואז ברחתי. טוסט? מקום חדש עם יותר לאגים, איזה כיף. איזה כיף לך. מה? ירידה. וואי, קורס לי החוש שם. או, אסף? טוסט? בוא. שלקר בוקס. איך אני רואה את זה? שלקר בוקס? שלקר בוקס. אני לא רואה אותו. מה זה, אחי? יש דרך לסיים את זה? כן, פשוט לעבור את כל השלבים. אז אין מצב, אחי. אסף? טוסט, זה אתה. זה אתה. כן, זה אני, צמד אליי. תנדור שזה אתה. די, אתה אומר שזה אתה? כן, זה אני. יופי. לא יודע, כי אתה אומר הרבה תנדור שזה אתה, אני כבר לא מאמין. אתה יודע מה? אני פשוט אצלק מילה רנדומלית עם טישרט יותר פעם אחת, סבבה? שלא אמרתי די. סבבה. הופה. אימא'לה, שמעתי צעדים. זה אני. תתחיל לרוץ, בוא ביתי. ככה רצים. הופלה. מה יש כאן? שמנים. אם אותי לברוח את החיים שלי, אחי, איך אתה מסכן. זה אתה? כושים, לא, רגע, שנייה. אוקיי. די! אני כל שנייה מאבד אותך, מפריק לי פה. כן, אתה יודע, יש לי צ'אנקים, אחי. אין לי צ'אנקים, אין כזה דבר אצלי, אחי. אתה רואה 0-0. אוקיי. אבל מה זה? אסף, זה אתה? אסף? הלו. איפה אתה? הנה. שלום, אסף. אני AI. אני AI. בסוף יהפוך לנפלת ענקית ויוכל אצלנו. גם מה באמת אחי זה הפך? איך זה נראה? לא יודע, היה הכל שחור, אני לא ראיתי כלום, רק ראיתי עיניים לבנות קופצות עליי. ופשוט אמרתי, ואז חשבתי בהתחלה אני אוכל ג'אמפסקר, אבל פשוט ראיתי שאני חוטף דמג' רגיל, השלמתי עם הגורל. אוקיי. הלו. היי. היי. בוא. רגע, כן. אוקיי. מה אנחנו אמורים לעשות? לא יודע, פשוט רוץ. אוקיי, מצאנו חדר גדול, טוס. חדר עצום. אני לא רואה כלום, אחי. אני לא יודע על מה אתה מדבר. אני מרגיש כמו מצלמת פילים. אחי, זה כמו טלוויזיות. טוס זה אתה? כן, זה אני... רגע. מקדונלדס. רגע. מקדונלדס צ'יזבורגר מקרויה. כן, הבנו. אבל יש כאן שני ביטים כאלה. יש שתיים, שמע שתיים. היי, שמעתי צעדים. זה אתה? כן, זה אני. California girls feel unforgettable. Daisy Dukes bikinis on top. Some whiskey so hard to fall in your popsicle. די, שיאכל אותי כבר המפלצת. אני לא רוצה שיאכלו אותך, אתה כמה אחריי. אני רוצה שיאכלו אותי כדי לסעדות את זה. תלך אתה קודם. לא. אין לי לאיפה ללכת, אני אפילו לא יודע מה אני רואה. אני פשוט רואה נכנס הלוקיטי. ואני הולך אחריו. אוקיי. כל סיבוב אני מאבד אותך. כי זה מפחיד, אני יכול להזיז קצת אחמר עד שיקפוץ. מסדרון חשוב, נראה לך טוב? כן. איה! זה אני צ'יל. שכחתי שאני יכול הכי להרביץ לך. עזוב אחי, רועד לי הגוף, אני לא יכול לעשות כלום, אני רק מסתכל ולוחץ סף. טוסט? מה? חדר חדש? הכל כאן חדש. יש כאן מספרים עכשיו. אוקיי, זה אינסופי, טוסט. מה? זה אינסופי, החדר הזה אינסופי. אז מה עושים? כאילו, לשם זה אינסופי, לשם זה אינסופי, ולשם זה אינסופי. אז מה אתה רוצה לעשות? להמשיך ללכת. קדם אליי עם ספרינט או משהו, אחי.
אני חשבתי שיש ספרינט, פשוט המפלטת רצה עליי. אני אטיס. אחי, שומע? אם, כאילו, אם זה לא אתה, ואני שורד איזה 5 שניות כאילו בלי לדעת כאילו שזה היא, שזאת המפלצת, אתה מתקשר אליי, אוקיי? לא משנה לי איפה, סבבה ואני חייב לענות לך, אוקיי? אוקיי. זה חוזר על עצמו, שומע? אז בוא אחריי. מעבר. יצא גיל שלי על 16 או 17. אלה עם אתה המפלטת. הופה, אתה מביא לאנשהו טוסט. זה אסף. שחקן הכי טוב בלייפסטייל ישראלי. או שכאילו הסרטון הזה יוצא ואתה עדיין לא יודע שאתה בלייפסטייל, למרות שאין בעיה עם זה שרון. הופה, מצאתי. אוקיי. מה, חזרנו לכאן? אסף? אסף? שלום. די, איזה טרולר מסריח. טוסט זה אתה? אבו חשמיל. טוסט? אסף? טוסט זה אתה? למה זה תמיד אתה? טוסט זה אתה? הצילו! טוסט זה אני, טוסט! זה לא. טוסט זה אני! באמת? טוסט? זה אתה? די, אל תטריל. לא יודע. לא, זה אני, זה מפגר. באמת? טוסט, גלידה בטטה. תרוץ! אני מבטיח לך שזה היה אני, טוסט! אני שונא אותך כל כך. די, למה הבאת אותי? ראיתי פשוט חיוך. אני מת! הולי שיט, אני לב וחצי, טוסט. רואה איזה בוט. הולי שיט! רואה את זה הביצים? אני די. הולי שיט! אני מפחד. הולי שיט, אחי, אני עשיתי בכאילו! בביצה! די, למה הבאת אותי? למה אני פה? טוסט! למה עשית בכאילו? אסף? זה אתה טוסט. טוסט? סתם, זה אני, סתם. טוסט זה אתה? זה, בוא. אוי, זה אתה? כן, אם אתה רואה חיוך אז תברח. נראה לי כבר חצי מהאנגר, אבל תתעלם מזה. רוץ! יאי! אני לא יודע למה, בוא נוותר. בוא פשוט נמות. לא. כן, אנחנו חיים. הולי שיט! כי חזרנו לחדר האינפיניט. הלב שלי כאן 200 אחי. הולי שיט! אשכרה מיד השמייקאפט יכול להיות מפחיד. וואט דה פאק אחי. וואי אחי, אבל הוא רדף אותנו שם אחי. הולי שיט. אחי, אני השארתי על לב וחצי. אתה לב וחצי? כן. איזה בוט, תמיד ידעתי שאני אהיה טופ ראנר. זאת נשארתי על 4.5 לבבות. אחי, אתה הלכת מקדימה. טוסט! רוץ, דן, מה עושים? אחי, זה גול! הולי שיט! הוא טיפה חל אותי. טוסט! זה עדיין לא חדר... טוסט! תברח! טוסט! אני בורח. איבדתי טוסט. אחריי. טוסט! טוסט! זה אתה? מילת קוד. שנייה רגע, מקלדת. בוא צדק. הולי שיט אחי, מה זה הספארקינג? הלב שלי. לא טוב לי. בוא נמשיך לשם. יש מצב שבגלל שאנחנו פוגשים אותו כל הזמן, זה כי אנחנו קרובים. שראו סיכויים. וזה נגיד למה אני בחיים לא משחק במשחק הזה יותר? אם אתה לא מעדל איזה סרטון אני מתאבד. רגע, אני נוטש את המיינקראפט. טוסט! תקשיב, רוץ ישר, לשם, תסתכל איפה שאני, ישר, רוץ. כל פעם שיש את האור זה סימן שאני מתקרב. לא, אבל הם מפגר, כי בזבז לנו אחי כל המהירות ואז...
הופה, בסדר, הופה, הופה, לא הופה. למות. מצאתי משהו. בוא. אני לא יודע איך אתה מצליח למצוא דברים במחדר אינסופי, אבל בסדר. אחריי. אסף? טוסט. אוקיי, זה אתה. אני משקשק. טוסט. טוסט. לאן אתה רוצה לרוץ? אסף? כרגע תמשיך, זה מה שאנחנו קוראים. טוב. No, Smiley, if you see me, bro, please do not fucking attack me, bro. סמיילי, Please. סתם, סתם. יואו, סמיילי, אבל ולבטאת לי. אתה אוכל אוהב, די. הופה. ירדנו, עושים? טוסט! אסף? הצלחנו טוסט! טוסט? טוסט? אסף? טוסט? סיימנו? תגיד לי שסיימנו. לא סיימנו. טוב, תחליט. ימין או שמאל? מה עושים אם קורה פה? אוי ואבוי. זה בספירלה. אוי ואבוי לי. איך אתה רואה את זה בכלל? די, די, לא כיף לי. טוב. או. רואים שהוא לא למד בבית ספר. אבל למה אחרי זה בספירלה, כי... טוב, לפחות לא צריך לברוח ולפחוד ממשהו, לרוץ ישר. דובבים לרוץ. הופה, טוב, תפסיק. יש כאן אורות. עוד זה טוב, יופי. קצת חשמל. זה לא נראה לי שזה חשמל. זה לא צריך איזה פנס אייבנדר שכל שנייה אתה עושה. אז זהו, מפסיק אורות. יאללה. המשך לרוץ. כאילו בעולם הזה אין מפלטות, אני מקווה. לא יודע. במשחק כאילו שאני שחקתי בו בסטים של Backrooms Together. טוסט? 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 איזה פאני. אנחנו בפולרום. כן, אנחנו בפולרום, צריך הכל כאן מים. בוא. הופה. יש שם משהו. טוסט בוא. אני כל כך לייגי, אתה אפילו לא מבין כמה, אני רק להידרדר. הפלאשלייט שלנו כבר לא עובדת, טוסט, אתה חייב עכשיו להצמד אליי. כשיש חושך, אל תזוז. אוקיי. או שפשוט נחליט לרוץ לכיוון אחד. אני נשרף! טוסט ממה? במים. הולי שיט! אל תיכנס למים. אל! אסף? תנסה צריך לעשות לעבוד. רוצח? כן. נייס. אני רואה שם מדרגות? יהיה חם אחי, אז כאילו, אתה מבין? אנחנו פשוט באוסטרליה עכשיו. אוי, חושך. לא חושך. אסף? לא חושך, אל תהיה טמבל. לא, אני רואה רגיל. לי יש חושך, אז אני אחריך. טוסט! אני לא יודע, יש לי חושך, אני... תדריך אותי. ישר. לא! היה. לא! זהו, הסתדר המים. הופה! מה? הופה! איפה אתה? אנחנו בלילה עכשיו. טוסט? איפה אתה? אני לא רואה אותך. טוסט? אסף? הנה אתה. הנה אתה. טוסט, אמר מילת קסם. על הבומבום. הופה, מצאתי משהו. לא שורפים מילים. אוי ואבוי לי. חשוב כאן, בוא אחריי. כי אני לא יכול לראות שום דבר. אני לא אוהב חיים, אז כאילו... נראה לי גם לך זה יהיה עוד מעט. שכאילו, אתה פשוט תראה רק שחור, אני ראיתי ליטרלי רק שחור. מה? הופה! הגענו לאן של טוסט. או, לבן!
מה לא לבן? משנה, זאת אין סופי, אל תשכח ששכחתי שיש לי שתי רנדר דיסטנס. לפחות אנחנו בקו ישר, לפחות. כן, כן. חיובי. וואלה, אני אוהב את העולם הזה עד עכשיו. עולם חמוד. לא... שמעתי רעש. זה שאני נשרף אחי כל חצי שנייה. ואני על 4 לבבות אחי, כמה לבבות אתה? אני 3.5. אוי ואבוי לי. אוי ואבוי לי. ויקי, אני לא רואה מכאן. בוא בוא. אני רואה מפלצת פה אחי, אין לי דרך לברוח, אני רסלתי פארמה. בוס? שמעתי סאונד. אני גם. עכשיו שמעתי מישהו שלא יודע, עשה לך... אמבטיה. אמבטיה. עוד אמבטיה. פה אמבטיות. נהנה שם. הרבה אמבטיות. אוקיי. איפה הגענו למקום הזה? אוי, אני לא זוכר את המקום הזה. אוי. נכון, כי זה כבר מתי שאתה היית מתי שאתה היית בשאדו. הופה! בוא! help me. לא אחי, פחות. where are you ברוך? לא, אבל אתה מרגיז אותו. אתה מרגיז אותו ואני לא אוהב את זה. אני רוצה לעזור לו אחי, מה אני עשיתי? watching. פאק. או! טוסט. טוסט יש כאן פשוט עלייה עצומה. אותו לבד. איזה גברים אחי. לפחות אנחנו בהתקדמות. נראה לי שזה הסוף של החדר הזה. הופה? טוסט? אסף! אני אוהב אותך, אור אסף, שמש! אני אוהב אותך. המוח שלי קורס. מה זה הדשא הזה, אחי? טוסט, אסף! אני אוהב אותך, אסף, אני אוהב אותך כל כך. תודה. איך אמרנו את זה? אני לא יודע. טוב, זה נראה עולם נחמד. בוא אחרי הפיקסלים. מה? זה מעולם אותה, שאתה רואה באינסטגרם, המוזיקה אתה טון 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 טון. כן. טון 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 טון. היי, הופה, יש שם משהו. נראה כמו המפעלים מקודם, אחי. אוי ואבוי לי, זה נראה כמו הלופ האינסופי. אוי ואבוי לי. לא, האמת נחמד הלופ הזה. פחות חשוב ממה שאתה אומר, מה שאני חשבתי. זה אשכרה, אחי, זה אשכרה. חוץ מזה שהדשא הזה טיפה... 99? כן, אבל מה יש לי לעשות, אחי, עם המידע הזה? לא יודע, אני בודק. אני שתי רנדר דיסטנס, אחי. אני מרגיש שאני ואתה פה במסע אל האור. לא, מסיים לאור. אנחנו באמת הכי הולכים לתוך האור, אתה יודע? איך תעשו לחדר. יותר. זה אתה? אתה מתקדם לזה. אני יודע, זה בכוונה, אני רוצה לראות מה יש שם. אם אתה AI ואתה מוביל אותי למפלצת, אז בכלל. כל זה עיניים. כמה אור, אחי. והדשא הזה, אני לא יכול, הוא כוס נוגע בי, אחי, די. למה יש... אתה רואה שם משהו? שרק אני רואה. רק אתה. אוקיי, הנה, יש כאן משהו כזה בשמיים, כזה שחור כזה. אני לא יודע מה איתך, אני לא רואה כלום, אבל בסדר, אני מאמין לך. אוקיי. איזה כיף. עוד עמודי חשמל באמצע שום מקום. אני שומע אותו זאת הגלידה! זה אייסקרים, זה גלידה. אייסקרים, שמעתי עין. אוי, כתבתי את זה עין. אני בא לאייסקרים, אתה כתבת אייסקרים, אתה... הופה! עזוב, אני מפגר. יש שם משהו. מה? שים פה משהו? מה זה? יש איזה כניסה כאילו? הופה! אני נודר. עוד משהו. 99. עזוב. הופה! מגדל! מגדל, ייי, מגדל. לא, זה... אוקיי, זה מגדל עצום. רואה אותו? דלת! או שיט. עכשיו המגדל הזה לא יפל אותה. אני רואה. עכשיו הוא כזה נופל עלינו, אחי. חשוב אותו. אוקיי. עלייה. רגע, חכה, וואו, קורס לי. עכשיו עוד יותר, וזה מטורף, כאילו, זה קרייזי לקרוס לי עוד יותר. אני לא חשבתי שיש כזה דבר. יאללה, בוא. אתה בא? רגע, אוקיי, כן. ברחנו! סיימנו! הלו, היי, שלום, מה להגיד? איך היה לך בבקרומס? מפחיד מאוד, רציתי למות כמה פעמים. איי של אסף טיפה עשה לי צלקת לחיים. פרק 2, הלו קיטי. ייי, כן, ייי.